לא לוחצים לזרים את הידיים, לא מתחבקים ובטח שלא מנשקים על הנחיים, לא יוצאים מחוץ בלי מסכה על הפנים. יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא, לא מספיק רק סבון בשביל לחוץ את הידיים. נושא תפילה אל השמיים, לא תשים יותר לחול, מבטלים את החופשות בינתיים. יש דברים שלא עושים, יש דברים שלא, בבית יושב בפחדים, בגף תדריסים, בלי חברים, מפחד מחיידקים. אז קניתי אלכו ג'ל ונכנסתי לבידוד, כל מי שמתעדש ישר מרגיש לי כחשוד. עכשיו כולי פחדים, קורונה עולמית, בגלל שאני שמן אני אחטוף מהחפים. נגיף כמו טרוריסט, מחסל תמיד אל איס, כולם פה בבידוד, בסוף לא יישאר שום איש. תקשיבו למומחים, זה לא כזה פרויקט, תשמרו על ההיגיינה, תתעדשו רק למרפא. לא נתקעים במקום שעתיים, לא רואים גיא פינס, רק בינתיים לא שומעים עכשיו את ליאור נרקיס. דוקטור תציל אותי, דוקטור תציל. בבית יושב בפחדים, בגף תדריסים, בלי חברים, מפחד מחיידקים. אז קניתי אלכו ג'ל ונכנסתי לבידוד, כל מי שמתעטש ישר מרגיש לי כחשוד. עכשיו כולי פחדים, קורונה עולמית, בגלל שאני שמן אני אחטוף מהחפים. נגיף כמו טרוריסט, מחסל תמיד אל איס, כולם פה בבידוד, בסוף לא יישאר שום איש. תקשיבו למומחים, זה לא כזה פרויקט, תשמרו על ההיגיינה, תתעדשו רק למרפא. מתי ייגמר? זאת לא יודעים, כולם לחוצים על 200. מתי ייגמר? זאת לא יודעים, נכנס לבידוד לחודשיים, בגלל הסינים עם מחשים, הם לא רואים את הסוף בעיניים. תזכרו שהכל זמני, אבל תפסו מרחק בינתיים.